אז מה זה פרלינה לוז, נוגת, מחית לוז? מה ההבדל בין כל אלה? פרלינה או מחית נוגת בשם הנפוץ יותר אצלנו, זה בעצם מסה של אגוזי לוז פונים ביחד עם קרמל למחית חלקה וטעימה. בגרמניה קוראים למחית הזו מחית נוגת, בצרפת קוראים למחית הזו פרלינה לוז, או כל אגוז אחר שתכינו. פרלינה פקן, פרלינה שקדים, פרלינה שקדים ולוז, לא משנה. כל מה שמערב קרמל ביחד עם האגוז הטחון נקרא פרלינה. בארץ, בחנויות המתמחות, נפוץ לקרוא למחית הזו מחית נוגת. כאשר אני אומרת מחית לוז או מחית פקן, הכוונה היא למחית של האגוז בלבד, ללא תוספת של קרמל, ללא תוספת של סוכר. אז בואו נסכם. כאשר יש לי מחית של אגוזים עם קרמל, אני אקרא לה פרלינה. וכאשר אני לא משלבת קרמל, אני אקרא לזה פשוט מחית עם שם האגוז שאיתו השתמשתי. להכנת פרלינה, אני קודם כל צריכה לקלוט את האגוזים. אני מפעילה את התנור ל-160 מעלות, ואני אקלה את האגוזים בתבנית שמתאימה לתנור, תבנית עם נייר אפייה. אני אוהבת לשלב בפרלינה שלי גם שקדים. ככה אני מכינה את הפרלינה בזמן האחרון. אפשר להשתמש באגוזי לוז קלופים, אפשר להשתמש באגוזי לוז עם הקליפה, כמו שאני עושה פה. הקליפה נותנת עוד קצת טעם, אז אני אוהבת להשתמש בהם, אבל בהחלט אפשר להשתמש באגוזי לוז מולבנים. ואפשר גם להשתמש בכל הכמות רק באגוזי לוז, לא חייבים לשלב שקדים. למרות שאני ממליצה כן לשלב שקדים, זה ככה נותן טעם יותר עמוק ופחות תחושה שומנית. את התבנית הזו אני מכניסה לתנור שחומה מראש ל-160 מעלות, ואני קולה את האגוזים עד שהם מוזהבים, ומשם נמשיך. מדי כמה דקות חשוב לערבב את האגוזים בתבנית כדי שתהיה קלייה אחידה, כי החום שלנו בתנור לא מתפשט בצורה אחידה, ולכן חשוב לערבב מדי פעם. אני רוצה שהאגוזים יהיו מוזהבים, אז אני מערבבת כל כמה דקות ומחזירה לתנור. זה הצבע של האגוזים בסיום הקלייה, ממש זהובים, והקליפה ממש מתפוררת. בזמן שהאגוזים נקלים בתנור, אני יכולה להתחיל להכין את הקרמל. אני מכינה קרמל רטוב. מה זה אומר? זה אומר שאני מכינה קרמל ביחד עם מים. אני מעבירה את הסוכר לסיר, מוזגת מעל את המים. בצד יש לי מלח. אני מאוד אוהבת לשלב מלח בפרלינה שלי, אבל זה לא חובה. וגם מחית וניל או תוכן של מקל וניל. את המלח ואת הווניל אני אוסיף כשכבר יש לי קרמל מוכן בתום הבישול. אני מפעילה את האש, אש בינונית. קרמל רטוב, קרמל שאני מכינה ביחד עם מים, הוא קרמל שהוא יותר בטוח להכנה, בעיקר כשאנחנו פחות מנוסים, מכיוון שלא צריך להוסיף בהדרגה את הסוכר. זה קרמל שלוקח להכין אותו בצורה יותר איטית והדרגתית, מאשר קרמל ללא מים. התוצאה בסוף היא אותה תוצאה. המים מתאדים בזמן הבישול, פשוט הדרך יותר בטיחותית, קצת יותר ארוכה. כמות הסוכר שאני שמה בפרלינה, על כל 500 גרם אגוזים אני מכינה קרמל מ-200 גרם סוכר. בדרך כלל אני ישר מכינה פרלינה בכמות כפולה, מכיוון שאני באמת משתמשת בזה הרבה. אז פה מה שאתם רואים זו כמות של 400 גרם סוכר עם כ-160 גרם מים על כמות של קילו אגוזים. עכשיו אני פשוט נותנת לזה להתבשל עד שנקבל קרמל. אנחנו רואים היווצרות של בועות, זה ממש השלב של סירופ סוכר, ועוד מעט אנחנו נראה שהמים יותר מתאדים ונתחיל לקבל
צבע קרמלי. אני אוהבת קרמל בצבע יותר עמוק כדי להעצים את הטעם של הקרמל. כשנתחיל לראות את הצבע הקרמלי, זה באמת יהיה השלב שאנחנו נצטרך להיות יותר ליד הסיר, כדי שלא יישרף לנו הקרמל. זה תהליך שיכול לקרות ממש בשניות. כבר מתחילים לראות צבע עדין, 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 עדין של קרמל. ממש עוד מעט הוא מוכן. אני לא צריכה לערבב, אני לא צריכה לעשות שום פעולה, חוץ מלתת לזה להיות על האש, ופשוט להשגיח. כשהקרמל יהיה מוכן, אני מיד אחבה את האש ואוסיף מיד מלח ווניל, אתן לזה טיפה להתערבב, ואז אני אמזוג את הקרמל המוכן על משטח סיליקון. אפשר למזוג גם על האגוזים. הקרמל ממש עוד מעט מוכן. אני אוהבת צבע קצת יותר ענברי ועמוק. עכשיו כבר יש ריח של קרמל, והקרמל שלי מוכן. אני מכבה את האש, מוסיפה מיד מלח, מוסיפה מיד וניל. זה טיפה עולה, צריך רק לשים לב ולהיות עם סיר שהוא באמת יהיה גבוה מספיק. אני יכולה מיד לערבב ואני מיד מוזגת על משטח הסיליקון, ואני רוצה למזוג גם על האגוזים, פשוט כדי שתראו שאפשר גם ככה וגם ככה. יש לנו פה קרמל על משטח סיליקון, פה חלק מהקרמל מזגתי על האגוזים. אני נותנת לקרמל ולאגוזים להתקרר לחלוטין לפני שנמשיך לשלב הבא של התחינה שלהם. כמו שהסברתי בהתחלה על ההבדל בין מחית לפרלינה, אפשר לקלוט את האגוזים ולטחון אותם ללא הקרמל, ואז נקבל מחית של אותו אגוז, מחית לוז, מחית פקן. חלק מהקינוחים אני מכינה עם מחיות, את התוספת של הסוכר, לכן זה מאוד שימושי, זה קצת מאזן את הקינוח. ובמקרה כזה פשוט מחכים שהאגוזים יתקררו, ואז טוחנים אותם במעבד מזון עד שמקבלים מחית כמה שיותר חלקה, ושומרים את זה במקרר באותו אופן כמו הפרלינה. זהו, בינתיים אני עכשיו מחכה שהכל יתקרר, גם האגוזים, גם הקרמל. לאחר שהאגוזים התקררו והקרמל כבר קר לחלוטין, אני ממש יכולה לגעת בו. זה ככה, אני יכולה להרים את האגוזים שעליהם מזגתי את הקרמל. אני יכולה להפריד ביניהם, קצת לשבור את הקרמל, שאני יוכל להכניס את הכל למעבד מזון. צריך להיזהר בשבירה, כי זה ממש ממש דוקר. ופשוט מה שנשאר לנו לעשות עכשיו, זה להעביר את הכל למעבד מזון, לטחון את זה. צריך סבלנות, כי זה לוקח קצת זמן עד שהכל נטחן. מכיוון שזו כמות גדולה, גם כשאני עושה את הכמות של ה-500 גרם אגוזים, אני מכניסה בהדרגה למעבד מזון, לא שמה את הכל ביחד. מכיוון שיש לי אגוזי לוז עם קליפה, אז אתם רואים ממש הרבה קליפות על הנייר. ממש הקליפה יכולה לרדת בקלות מהאגוז. אני לא מתעסקת עם זה כל כך. אני יכולה טיפונת לעבור ככה כדי להוריד חלק מהקליפה, אבל אני בגדול טוחנת את זה ביחד עם הקליפה, זה נותן לי עוד טעמים. מקבלים פרלינה פחות מתוק, וזה ממש משדרג לנו את כל הקינוח. הצורה הזאת שולטת על כמות הסוכר, על הטעמים, וזה בסוף משפיע ישירות על הטעמים של הקינוח שלי, שנקבל קינוח הרבה יותר טעים ויותר איכותי, וגם בעיקר שיש לי טעם יותר של אגוזים, מכיוון שאני שמה הרבה פחות סוכר. אם תסתכלו בחנויות, תראו סוכר ברמה הרבה יותר גבוהה ביחס לאגוזים. אני שמה פחות מ-50%, וככה יש טעם של האגוזים שהוא יותר מורגש. קרמל אני יכולה בקלות לנתק מהסיליקון, וגם פה אני קצת אשבור, פשוט כדי שיהיו לי חתיכות שנכנסות לי למעבד מזון. אני לא יכולה להכניס את כל הגודל הזה.
זהו, ככה פשוט אני יכולה להכניס. אני עובדת עם תרמומיקס, אפשר לעבוד עם כל מעבד מזון אחר שהוא יהיה חזק. צריך שתהיה הרבה סבלנות לתחינה, כי זה לוקח זמן. אני לא מוסיפה שום שמן. לפרלינה יש מספיק שמן מהאגוזים, כי בתהליך התחינה מופרש השמן שיש באגוז, ולכן נקבל מסה נוזלית. הפעם היחידה שאני אוסיף שמן זה לפרלינה פיסטוק, מכיוון שבפיסטוק עצמו אין מספיק שומן בפיסטוק, שלא כמו שאר האגוזים שיש בהם מספיק שומן שמופרש. אז אני מתחילה לעבד במעבד מזון את הפרלינה שלי, וכל פעם אני אוסיף עוד אגוזים וגם את שברי הקרמל האלה לפרלינה תוך כדי עבודה. יש את החור מלמעלה שאפשר להוסיף דרכו תוך כדי עבודה של המעבד מזון. בתרמומיקס התחלתי במהירות נמוכה, אבל מאוד מהר העליתי למספר 5 ו-6, ותראו איך זה נראה. בסדר? זו ההתחלה, ואני כבר עכשיו יכולה להוסיף. אני אוסיף גם מהקרמל, אני אוסיף גם מהאגוזים. תראו מה קורה בפנים. בדרך כלל אני לא עוצרת, פשוט אני מוסיפה מלמעלה. אני פותחת ומוסיפה מפה תוך כדי עבודה. ככה נראה הפרלינה, אבל אני נותנת לו עוד זמן תחינה כדי שהוא יהיה עוד יותר נוזלי מזה. זה שלב שהוא עדיין, הוא נוזלי, אבל יש בו עוד הרבה מאוד חתיכות של אגוזים, הוא עדיין לא חלק לחלוטין, אז אני נותנת לו עוד זמן עבודה. אני עוצרת בשביל לבדוק, תראו את ההבדל, כמה הוא נוזלי וחלק. הוא אף פעם לא יהיה באותה רמת תחינה כמו הפרלינה שאנחנו מכירים בחנויות, כי כמובן שם משתמשים במכשור תעשייתי הרבה יותר חזק, אבל זה תמיד יהיה הרבה יותר טעים, הרבה יותר איכותי, טעם אגוזי יותר מודגש, פחות מתוק, פחות חומרים משמרים, ולכן זה ישדרג את הקינוח שלנו למקומות אחרים. אני אעביר את זה עכשיו לקופסה. אני מעבירה את הפרלינה שסיימתי להכין לקופסה שאני יכולה לשמור אותה במקרר. אפשר גם לחלק ולשים בקופסה קטנה יותר, שחלקה לשמור במקרר, חלקה בפריזר. בכל מקרה יש בזה המון סוכר, זה נשמר במקרר לאורך הרבה מאוד זמן. אני גם יכולה להעביר לצנצנת יפה ולתת מתנה, לפנק מישהו, כדי שיש כאלה שאוהבים לאכול את זה עם כפית, זה פשוט כל כך טעים. הנה, פשוט מעבירה את זה לקופסה. אם אתם לא משתמשים בזה הרבה, לעתים תפתחו את הקופסה ותראו שומן שצף מלמעלה. לא להיבהל, זה לא אומר שקרה לזה משהו, פשוט השומן קצת נפרד במהלך הזמן משאר המסה, אז הוא צף למעלה. פשוט צריך לערבב את זה עם מרית, אפילו לטחון את זה עם בלנדר מוט. לפעמים זה פשוט יותר קל, הערבוב עם בלנדר מוט, וזה חוזר למצב המהמם שלו. אני משאירה את הקופסה ככה פתוחה, כי זה מאוד מאוד חם. אני נותנת לזה להתקרר בחוץ בטמפרטורת החדר, וכשהוא כבר לא רותח ולא חם, אני מכסה עם מכסה ומכניסה למקרר. אני מקווה שהכל ברור ומובן וטעים, ובכל שאלה אני פה. ביי.